מבצע של פעם בחיים עכשיו ורק עכשיו חייגו חינם כוכבית המבצע עד גמר המלאי בר המפרסם מאת גולן נוחיין גולן, בוקר טוב. בוקר טוב, מה קורה חברים יקרים? בסדר, מה קורה גולן? הכל טוב, בפעם הקודמת ברמן, אתה לא היית, דיברנו על הפרסומת החדשה של הלוטו עם הזמרת דקלה והשיר בדרך אל הכפר של רבקה זוהר. אוקיי, אני מקווה שהשלמת את החומר, אני בונה על זה באותו יום. מקרה, בקצרה, מה שקורה בפרסומת זה שזוג שסיים בדיוק להתחסן לא זוכר איפה הוא חנה את הרכב, ואז הוא מתברבר ומתברבר ובולכים וחוזרים ומחפשים, פתאום נתקלים בדוכן לוטו ומלאים תופס וכמובן זוכים. עכשיו שני דברים שיש לי להגיד על התוספת הזאת. אחד, יוצא שמי שמתחסן מאבד את הזיכרון, ונראה לדעתי קצת מסוכן המסר הזה, לא נראה לי שלשם הם התכוונו, אבל זה ממש יוצא, הם יצאו מחיסון והם לא מוצאים את האוטו. למה צריך היה שהם יצאו מחיסון? כאילו שיהיה הקשר אקטואלי? נראה לי כן, גם אקטואלי וגם כאילו הלוטו כאילו מתגייס למען, מרגיש לי שהם כאילו אמרו יאללה בואו נעשה גם איזה משהו חברתי בריאותי, אבל יוצא באמת שהתופעת לוואי זה שהם איזה, אבל זה לא נכון. מה לא נכון? זה לא מאבדים את הזיכרון בגלל חיסון. לא, ברור שלא, אני כאילו אומר, הם יוצאים, והם לא זוכרים איפה האוטו, אז כאילו, בטח מתנגדי החיסונים יגידו, אתם רואים מה קורה אחרי שמתחסנים, לא רוצים איפה זה, זה מה שהרגיש לי. הדבר השני שהוא יותר מהותי, זה שהזוג לוקח תופס מערמת תפסים כשהם מגיעים לדוכן. רואים את זה, שהם לוקחים תופס, ממלאים, ואחרי שנייה הם מסתכלים על הטלוויזיה למעלה, יוצאים המספרים שלהם, בום, הם זוכים. שזה לא עובד ככה בלוטו, צריך להגיד את זה. מילא זו הייתה פרסומת לחישגד, אז הייתי מבין. כמה זמן ההגרלה נסגרת לפני שהמספרים מוגרלים? בטח לא בזמן שפרסומת משודרת. יש פה איזה בג, לדעתי זה לא בג, זה אפילו הטעיה, אתם מבינים אותי? בחישגד אתה מגרד, זוכה, בום במקום. השאלה אם זה, אתה יודע, ברור שזה פרסומת, כאילו, למה... כן, אבל יכלו למצוא דרך אחרת. יש לי קצת, כאילו, המיידיות הזאת היא לא לוטו. המיידיות הזאת שייכת לחיש גדול, למשחקים אחרים. כן, בלוטו כן. יש את הזמן של השהייה. שאתה מצפה, יש את הימים שאתה מחכה ואתה מפנטז. נכון, אתה אומר, אם אני מקבל 30 מיליון, אני מחלק את זה ככה, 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 ככה. אתה עושה אם אתה זוכה, נכון. אני זוכר שהיינו ילדים, אבא שלי אומר, קודם כל את הסכום הזה אני נשאר ונהנה מהריבית. ואז אני נשאר נורא מעט בשבילנו. יש לביטוח ישיר סרט שני בסדרה החדשה עם ליאור רז. הסדרה הזאת של זה אתה כשאתה סוגר ביטוח וזה אתה כשאתה צריך ביטוח. הפעם ליאור רז מחלץ את הזוג אוקנין מהכלא בטורקיה. גולן, למה לא נתנו לאוקנין הבן לדבר? אז על זה רציתי לדבר אתכם. קודם כל, זה יופי של ליוק ומחשבה להשתמש בהם רגע לפני שהם חוזרים להיות אנונימיים, אני כאילו סחטן עליהם, ואני גם אוהב את הביצוע, שיכל בקלות להיות מביך. גם אני רוצה לדעת כמה כסף הם קיבלו, וגם למה לא נתנו לו לדבר. למה לא נתנו לו לדבר? כנראה שלפי מי שצופה בפרסומת, הוא לא יודע כל כך דבר, הוא שחקן לא טוב, הוא כאילו ניצב לא טוב, אתם מבינים? כאילו זה... בסדר, זה לא העבודה שלו, צריך להגיד מיד, בכל מיני שהוא מאוד מאוד טוב בדבר שהוא כן עושה. להגיד על מישהו אבל שהוא ניצב לא טוב, גולן. זה רמה מאוד גבוהה של אלבון. מה לעשות? האדם עומד שם. הוא ניצב לא טוב. אני יודע, אבל זה באמת אמיתי, הוא גם אחרי זה, יש קטע שהוא באוטובוס, הוא גם עומד, הוא לא יודע איך להסתכל, הם לא הצליחו להוציא ממנו אותה. באמת, את המינימום של המינימום. כן, אבל ממש. לא משנה, מה שיפה זה שהבינו את זה, כנראה הבימאי, והם הבינו שהם לא שחקנים, והם נתנו להם מעט מאוד תפקיד, כאילו בסוף מי שמחזיק את הפרסומת על הכתפיים זה לא רז, בלי. ויש שם בדיחה מצוינת שברגע שהוא מוציא אותה מעטה, אז גברת אוקני, נטלי, נדמה לי, נכון קוראים לה נטלי ומורדי? אלק כאילו נדמה לי, אלק לא ביררתי שקוראים לה נטלי, לא משנה, אז היא מבקשת מליאור רז סלפי, והוא עונה לה, לא למדתם כלום, אה? זה מתחיק. ויש עוד גג מצוין, איתם בסוף הפרסומת, בחלק של ליאור רז הוא הדמות היותר מסכנה שצריכה ביטוח, ותמיד הפרסומות שלהם מתחלקות לשתיים, זה שסוגר ביטוח וזה שצריך ביטוח, אז הוא אחרי תאונה, ובגלל שהוא לא עשה ביטוח, אין לו חילוט, אבל אז מגיע האוטובוס, ואותה נטלי היא הנהגת אוטובוס ששואלת אותו אם הוא צריך חילוט. כן. סוגר מעגל, כי הוא חילט אותם כרגע בפרסומת הראשון, וזה, זה מצוין, אתם יודעים ש... אפילו לא נוהג באוטובוס, מורדי. אפילו באוטובוס הוא לא נוהג.
כן, הוא עומד שם, כמו זה כרטיס, כמו זה מישהו שלא מצא את הרב-קו, משהו הזיה, כאילו, לא משנה. אתם יודעים שהיא נהגת אוטובוס גם היא? כן, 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 אתה שאנחנו יודעים. כן, זה לא רק זה, מסתפר שנהגת היה תשתיר תדמיתי שבו היא כחווה גם כנהגת. עוד לפני הפרשה. כן. כן, כן. ואז התשדיר הזה אפילו היה חלק מקו ההגנה שחילט את בני הזוג ווקנין מהמעצר בטורקיה, בטענה שאיזה מרגלת בדיוק תשתתף פרסומת של חברת תחבורה ציבורית. מרגלת מצוינת. בדיוק, מרגלת ממש ממש טובה. עכשיו, גם בתשדיר של אגד וגם פה, בפרסומת הזאת, בחור הוא בא. למרות שגם הוא נהג, בחור הוא בא להיות הנהגת, שזו החלטה יפה וחכמה. מסכימים איתי? הוא כנראה מזל של דברים אחרים, לא שחקן. לא, קל להיות הנהג, גם באגד וגם בזה. כנראה זה לא הצליח. מה שגולן אומר, שהוא אפילו לשחק נהג אוטובוס, שזה מה שהוא... לא, מה שאני אומר שהייתה פה החלטה לשים... לא, אבל ברור שאם יש אישה, וזה כאילו הרי דבר הרבה יותר חריג, אז... ברור, אישה, ואתה גם... אני חושב שאתה עושה פרסומת לנהגים והנהגות של אגד, אתה רוצה להשוויץ בנהגת אישה שנוהגת, כן? אני, אם אני הייתי בתוך השיר, הייתי כבר תופר שטאפ עם אגד, ודואג שהאוטובוס איתו מגיע אוקני לחלץ את ליאורה, זה היה אוטובוס של אגד. ובטוח שאגד היו משתפים איזה פעולה, ועל הדרך אנחנו עושים עוד קצת מיתוג ויחד. יש מצב שזה אוטובוס של אגד, לא? לא, זה סתם אוטובוס. סתם אוטובוס? אם זה אוטובוס ירוק, אפילו בלי לא של אגד, ירוק, כאילו גם אגד היו מרוויחים. לך תדע, אולי אגד לא היו מוכנים לעשות את הביטוח שלהם בביטוח ישיר, אתה יודע איזה, יש כל כך הרבה כוחות עלומים מאחורה. אני לא יודע אם אפילו חשבו על זה. אני עכשיו מביא פה מחשבה שלא חשבו עליה. או שכן חשבו עליה וירדה... ונפסלה. כי לא יודע מה סתם... כי מדי הרבה חשבו עליה. או שיש איזה סכסוך עסקי, ולך תדע, לך תדע מה יש שם. לא, לא חשבו. אני חשבתי על זה. הם לא חשבו, הם חושבים, הם סוגרים את זה. מורדי חשב על זה, אבל כי לא נתנו לו לדבר, אז... כרגע יש לו אימתין למוצא פיו, ונסו בלעדיו. החסידה של כפה חולים לאומית. גולן... מה? זה אוטובוס של אגד. דיינו, זה לא. אוטובוס ירוק, סמל של אגד וכתובה המילה אגד. בפרסומת? לא, לא בפרסומת של ליאור רז. בפרסומת של ליאור רז, הנה. הותר לפרסום, ליאור רז חילץ את הזוג, זה ביוטיוב. ממש תוך כדי שאמרת את זה, אז עידו פה הסתכל ואמר, אני חושב שזה אגד. ואז הוא פתח את הפרסומת ביוטיוב, ואוטובוס ירוק של אגד, וכתוב... את הפרסומת של אגד, את התשדיר של אגד. את הפרסומת של ליאור רז. עם של ביטוח ישיר. ביטוח ישיר. והיא מגיעה עם אוטובוס של אגד? של אגד, אפילו כתוב איפה שהמספר של הקו, כתובה המילה אגד. וכבר הם ערכו מחדש את הפרסומת. בטח, כי הם שמעו אותך, אמרו איך לא עלינו על הרעיון הזה. חבל. הם אמרו, מי זריז? מי זריז יכול לעשות לנו עכשיו? התשובה הייתה מורדי. אמרו, מורדי יבוא. העיקר אתה מכנה את גבב הפייק ניוז שאתה מפיץ כאן כתחקיר. הוא ידע שקוראים לנטלי. מה אתה אומר? אני כועס. אתה כועס עליי? למה אתה כועס? זה דבר, אתה צריך לסומת לי אחרי הפינה. אתה צודק, אתה צודק. הלבנתי פניך בשידור. נכון, מהו הפייס שלך אל מול מאות אלפי מאזיננו והצעקות שהם צועקים עכשיו על הרדיו? זה כן של אגד. באמת? כן. אז אני מה שאני רוצה להגיד, שחבל שזה לא... גם הדבר המדהים במאזינים שלנו זה שבעוד יומיים תהיה תגובה לתוכנית מיום אחר, לידיעתכם זה של אגד. אפילו שתיקנו ואפילו שזה. כן. אבל לי, בחר לי, אם זה של אגד, אז הם לא צריכים לעשות קלוז-אפ על זה, שיהיה מובן. אני לא יודע, אני אדם מתוק, אני מת לסיים את הפינה כדי לבדוק את זה. אז צריך לבדוק את זה, אבל... אבל עידו, עידו לא בסדר, אבל אתה סודק, הייתי צריך לסמס לך את זה אחרי הפינה. אבל לא משנה, אני בסדר. מחיה אותי הטעויות שלי. תשמעו, אני רוצה לסיים בזה שהחסידה של קופת חולים לאומית עברה מתיחת פנים ונעשתה לה עבודת אנימציה חדשה ומושקעת, ובמסגרת הזו, גם מי שתדובב אותה תהיה מהיום שירי מהאימון. וזהו, כאילו אין לי שום דבר חכם לומר, זה סתם רק שתדעו שבפעם הבאה שאתם רואים את הפרסומת של לאומית, או יושבים עם חברים. אני חושב שהיא כבר מדבב, כן, כן, אני ראיתי את זה השבוע וממש היה לי את הכל ואמרתי, יו, יש הקטע, הכל זה ממש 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 מוכר לי. וידעת שזה היא? עכשיו כשאתה אומר, אני... אתה רואה, אז זה מה שעושים לי לכם, אתם כאילו, עכשיו אני מאמיס אתכם בהשכלה.
גולן, בסדר, קורה שלא שמים לב ללוגו של אגד, זה בסדר גמור. גולן, קורה שלא שמים לב ללוגו של אגד, ובונים על זה תזה שלמה, פלוס רעיון קריאיטיבי ללמה לא, והאשמה, למה לא, אף אחד לא חשב על זה. כן, בסדר. תראו, בפעם הבאה. אני רואה תגיד לי, אתה נורמלי? אתה שואל מי זה? זו שירי מימן. ברור. ואיך אתם יודעים את זה? בגלל שגולן נותן אמר לכם. נכון, בסדר, נסיים בקורד המנצח הזה. טוב שהאגב בידיים של אגב. בהחלט. תודה גולן. ביי גולן. כל טוב לכם. ביי.